אני מברך את הרב בני פרל. הוא, דוקטור בני, הוא גם ראש הישיבה לאמנויות ומדעים בר אילן בתל אביב. אז הוא היום, הוא יספר לנו, יכול להיות שגם הוא גדל במשפחה החרדית, אז גם, במובן הזה גם אנחנו יכולים להביט קצת לעולם הזה שפחות מכירים, ויותר לשאול ולהתמקד איך הקבוצה הזו היא מודרת מהשיח, שיח השלום. אז אהלו סהלה. בן. שלום. איך? שלום סבר, וגם תודה רבה שהזמנת אותי למקום הזה. כפי שאמרת, גדלתי במשפחה חרדית, אני עדיין בקשר מעולה עם המשפחה שלי, ואני קורא עיתונות חרדית, אני מעורב גר בשכונה חרדית, על התפר בין החרדים לבין הלא חרדים, מתפלל איתם, ובעצם נמצא בהוויה שלהם. אני אנסה בחצי שעה הקרובה לעשות משהו קצת קשה, וזה לתאר קודם כל, מאיפה הם באו, ולמה היום בשיח השלום מאוד קשה לגייס אותם לתוך שיח השלום. זה הנושא של ההרצאה, אבל אני רוצה שבמשך 10 שניות תסתכלו בשקט בתמונה הזו. זו תמונה אופיינית של, בדרך כלל בהרצאות שלי אני שואל מה לומדים מהתמונה הזו. זו תמונה אופיינית של טיש. טיש הכוונה היא שהחסידים יושבים מסביב לרבי, הרבי הוא האדם שעומד פה בקצה, נמצא ממש בתחתית, הם עומדים כאילו מעליו, והוא מדבר דברי תורה, ובדרך כלל גם שרים. יש לי גם סרטונים על זה, אין לנו זמן לעניין, אבל זה קהילה חרדית. במקרה אתם רואים את קהילת ויז'ניץ, היא קהילה ענקית, אחת הקהילות לא הכי גדולות בארץ, אבל קהילה מאוד משפיעה, ובדרך כלל החרדים מקובל להסתכל עליהם כחברה אחת, אבל זה קצת מטעה. תעבירי מצגת ונשאל את השאלה קודם כל, כשאנחנו מדברים על החרדים, מי זה חרדי? אם אתם תסתכלו בתמונות האלה, אתם תוכלו לראות חרדי ליטאי, זה הבחור שעומד עם החליפה והכובע, החליפה הבהירה והכובע. משמאלו אתם רואים חסיד, קבוצה הכי ימנית זה נחמנים. נחמנים הם כאילו חסידי ברסלב, אבל הם ממש לא אותה קבוצה. והכי שמאלי זה בעצם ספרדים, שס, זאת אומרת, אתם רואים פה שסניקים, ואתם יכולים לראות שהם הכי דומים לליטאי. מה קורה פה? מי זה הקבוצה הזאת שאנחנו קוראים לה חרדים? אז חשוב להדגיש, כפתיחה לכל מה שאני אגיד לכם עוד מעט, שאין חרדים. זה פיקציה שיצרנו לעצמנו בראש. זה סביבה שתכף נדבר על, כן, על מאפיינים דומים, אבל הליטאי והחסיד הם לא אוכלים את האוכל אחד של השני. החסיד והליטאי הם לא התחתנו זה בזה בשום אופן, הם לא יאכלו את האוכל אחד של השני, יש להם כשרות נפרדת. יותר מזה, הכוונה לא אוכלים את האוכל אחד של השני, זה שלכל אחד יש כשרות בפני עצמה. כן? זאת אומרת, לליטאים יש כשרות שנקראת שארית ישראל, לחסידים יש כשרות של הרב לנדו, של חסידי בלז, כל מיני כאלה, שניהם פחות או יותר מקבלים את הכשרות של הבד"ץ העדה החרדית. גם כן לא תמיד, אבל הבד"ץ העדה החרדית הוא קצת מתאים לכולם. אלה שמשמאל הם ספרדים, הם בכלל לא מתחתנים, אשכנזים לא רוצים להתחתן איתם בכלל, והנחמנים זה אוף מוזר, זה חבר'ה מופרעים, הם בכלל איזה נטע זר, למרות שלפעמים נדמה לנו שהם חלק
הקבוצה החסידית. עכשיו אנחנו הסתכלנו פה על ארבעה קבוצות, תנו לי להפתיע אתכם, זה לא ארבע. בקרב החסידים והליטאים והספרדים וכולם, אנחנו מדברים על עשרות פלגים, עשרות פלגים, שלכל אחד מהם יש השקפת עולם שונה, מנהגים שונים, לבוש מעט שונה, כמעט לא בעין מבחוץ, קשה להבין את זה, אבל כשאני מסתובב אני יכול לדעת בדיוק חסיד של מי הוא ומאיזה פלג ליטאי הוא מגיע. יש לזה הרבה קודים, הרבה קודים פנימיים, וזה עולם שלם שכדי להכיר אותו אנחנו צריכים הרבה מאוד זמן. אבל השאלה הראשונה שחשוב להבין אותה זה, ויולי תעביר, אם תוכלי להעביר לשקופית הבאה, מה זה החברה החרדית? איך היא נוצרה? מה קרה שם? מה שאתם רואים עכשיו זה האצטדיון בתמונה הזו, האצטדיון הכי גדול בארצות הברית. האצטדיון הזה התחיל באירוע שעשו החרדים, ויש פה רק חרדים, הכניסו שם קרוב ל-600 אלף איש, עם האנשים שהיו בחוץ על מסכים גדולים, וכולם עומדים לאיזה אירוע שקוראים לו סיום משס, לא נתעסק עכשיו עם האירוע הזה. אבל מה קרה לתנועה החרדית? איך היא נוצרה? ממתי יש חרדים? אם תשאלו חרדים ממתי יש חרדים, אז הוא יגיד ממתי שיש יהודים. כי הם רואים את עצמם כממשיכים את הדרך שהתחיל אותה אברהם אבינו, שהמשיכו אותה כל היהודים במשך כל הדורות. אם תשאלו אותם איך אברהם אבינו היה, הוא היה חרדי. אנחנו ממשיכים. מבחינה היסטורית זה לא כל כך מדויק. כי אם אנחנו נדבר על המאפיינים של החברה החרדית, כמאפיינים של סגירות, של ניתוק מהחברה מבחוץ, של זה לא תמיד אפיין את העולם היהודי, ואני רוצה לדבר על נקודת זמן אחת, לפני כ-250 שנה, 300 שנה, שבה החלה להיווצר החברה החרדית, כפי שאנחנו מכירים אותה עכשיו, ומהנקודה הזו התחילה להתפלג להרבה מאוד כיוונים. נעבור מצגת ונדבר קצת על הנקודה הזאת. תנועת ההשכלה היא תנועה שצריך ללמוד עליה הרבה, ומה שאני רק יגיד עכשיו, עוד לפני החתם סופר והכתב סופר, חכו. זה לא הסיפור של החתם סופר והכתב סופר, זה עוד הרבה לפני זה. תנועת ההשכלה הייתה תנועה שעשתה כאילו החלפת דיסקט, היא התחילה ללמוד את התנ"ך בצורה אחרת, היא התחילה לבדוק מדעית את העולם היהודי, והוא הושפעה מאוד ממתודולוגיות מדעיות. התנועה הזו היא אבי אבות החילון. הרי לא היה בשום מקום בעולם היהודי אופציה להיות אדם שהוא לא שומר מצוות. ופתאום תנועת ההשכלה הקימה את האפשרות, כן, פשוט לשמור מצוות רק חלקית, או לא לשמור בכלל מצוות. אנשים התחילו להיכנס לסטרס. תבינו, בישיבה המפוארת ביותר, בישיבה החרדית המפוארת ביותר, ישיבת וולוז'ין, 50% מהבחורים נהו אחרי תנועת ההשכלה, הם הפסיקו לקיים מצוות. אנחנו מכירים חלק מהם, ביאליק, ברדיצ'בסקי, אחד העם, כל אלה הם אנשים שנהו אחרי הציונות ונהו אחרי ההשכלה, ובעצם עזבו את העולם הדתי. העולם הדתי נכנס לעמדת התגוננות, הוא מתגונן עכשיו. איך מתגוננים? לפני שנגיד איך מתגוננים, אני רוצה להעיר על עוד כמה דברים שקרו במהלך הדורות, ופה כן מגיע החתם הסופר והכתב הסופר. שני הגאונים הגדולים האלו. בד בבד, עם תנועת ההשכלה, התחילו להתפתח תנועות ביניים, אני אקרא להם. זה התנועה הרפורמית,
התנועה הקונסרבטיבית, שהמשיכה יותר מאוחר, התנועה הניאולוגית, אם יולי תוכלי להעביר מצגת, שקף, יש את בפולין היה את הבונדיסטים, בין שני מלחמות העולם, היה בארצות הברית את הרקונסטרוקטיבים, והיה סתם מתבוללים. ועכשיו איך אני מתמודד? הנוער גודל. למה שהוא לא ילך לאחרי אותם אנשים שהם יותר שוויוניים, הם יותר נאורים? הטכניקות היו שלושה. ההסתגרות, שזו הטכניקה שמוכרת לנו עד היום, אנחנו נהיה שונים. אנחנו נהיה שונים בלבוש, אנחנו נהיה שונים בהתנהגות שלנו, אנחנו לא נחדיר אלינו דעות זרות. אנחנו לא, אנחנו יותר ויותר ניקח את עצמנו פנימה. הדבר השני זה ארגון, וזה קשור כבר לנושא של השלום, שעוד מעט נגיע אליו, זה ארגון התיאולוגיה. אנחנו צריכים לבנות לעצמנו תיאולוגיה, הכוונה היא הסבר למה אלוהים עשה את הדברים האלו. מה הוא רוצה מאיתנו? ומה ההשלכות של, של זה כלפי ההתנהגות שלנו? זה ארגון התיאולוגיה. הדבר השלישי, זה גיבוש אידיאולוגיה של, אנחנו, אתם המשכילים, אתם אומרים שאתם משכילים, תראו, אנחנו הרבה יותר חכמים. אנחנו קהילה של לומדים. קהילות הלומדים התגבשו בשני שלבים. שלב ראשון, זה היה כנגד תנועת ההשכלה. זאת אומרת, אם אתם חכמים, אנחנו, ואנשים יש להם תשוקה אינטלקטואלית, גם לנו יש תשוקה אינטלקטואלית, הנה, אנחנו מצליחים ליצור למדנות ברמה מאוד גבוהה. עכשיו, מי שמכיר את העולם של הלמדנות, בעיקר את עולם הלמדנות הליטאית, הוא מגלה שזה עולם עם לוגיקה מבריקה. זה מעט מאוד אנשים מסוגלים להגיע לרמות החשיבה שהם הגיעו בתלמוד, בהלכה, זה רעיונות מאוד מאוד, עד כדי כך שפוסקי ההלכה, המקבילות של הפטווה בעולם המוסלמי למשל, הם נחשבו דרגה מאוד נמוכה. הם היו, הדרגה הגבוהה זה הלמדן שיושב כל הזמן בישיבה, ומשקיע את כל כולו בלימוד התורה. זה שלב אחד. שלב שני שהוא נעשה פה יותר בארץ, כשבן גוריון נתן את האישור לפתור כמה מאות לומדי תורה, שזה היום נהפך לעשרות אלפים, הרבה מאוד הלכו לישיבות בשביל ללמוד, כדי לא להתגייס. הגיוס לצבא בעיני החרדים היה משהו פסול, אנחנו תכף נגיע לזה, זה גם כן קשור לנושא שלנו, אבל הם אומרים בואו נסתגר, ניכנס פנימה, כי הצבא הוא דבר מאוד מאוד משפיע. עכשיו אתם צריכים להבין שהם צודקים בזה, כי הצבא הוא דבר שהוא משפיע על הבן אדם. כשאנחנו באים ומתעסקים עם המנטליות של הצבא, מנטליות שהיא מיזוגנית, זה מנטליות שהיא מנטליות אלימה של, כי זה צבא, זה אלים. זה לא מתאים, זה לא מתאים הדבר הזה. אנחנו האנשים החכמים, האינטלקטואלים, אלה שמחזיקים את העם היהודי בגלל התורה. עכשיו, זה לא בודד, ופה אתם צריכים להבין, זה לא הכומר והנזיר שיושבים במנזר. תקשיבו עכשיו, זה חשוב להבין את זה. זה לא הקאדי שיושב לפסוק בבית הדין, או המופתי שיושב ללמוד במסגד. זה לא זה. זה קהילה שלמה, זה כולם. כי באסלאם או בנצרות, אין מצב שכולם צריכים ללמוד תורה, ולא לעשות כלום, חוץ מללמוד תורה. אצל החרדים זה האידיאל, כולם לומדים תורה. אם אתה פחות מוצלח, אז תלך תעבוד במשהו. המצב הנוכחי היום זה שרוב החרדים עובדים, בניגוד לתדמית שכולם יושבים ולומדים, רובם עובדים. אבל האידיאולוגיה זה שכולם ישבו וילמדו. הטכניקה האחרונה והיא חשובה להבין איך הם מתמודדים, זה הומור. הם לועגים למשכילים, הם מתבדחים על הרפורמים.
יש להם, גם, הזכרת את ה, מישהו פה הזכיר את החתם סופר, הדוגמה הכי מצחיקה של החתם סופר זה שהכריחו אותו להגיע לבית הכנסת רפורמי, והוא רואה, מי שהיה פעם בבית הכנסת, יש הרבה, מעל הארון קודש יש ציור של התורה, של לוחות הברית, ושני עריות עומדים משני הצדדים ומחזיקים את ספר התורה, או את הלוחות הברית. והחתם סופר מאוד מתפעל מזה, והוא מתרגש מהעריות האלה, והוא אומר כמה זה מלהיב, ו... כשהוא יוצא החוצה, התלמידים שואלים אותו, מה התלהבת מהדבר הטיפשי הזה? אז הוא אומר להם, התלהבתי, כי בבית הכנסת הזה, רק שני העריות האלה מחזיקים את התורה. זאת אומרת, אני לועג קצת לחבר'ה הרפורמים, ויש עוד הרבה בדיחות. למה אני מציין? היו להם עוד כמה טכניקות של התמודדות, אבל מדוע אני מציין את ההומור? משום שאנחנו צריכים להבין שחלק מהחרדים, לא כולם, כי שוב, מדובר בהרבה מאוד קבוצות, חלק מהחרדים מתייחסים אל העולם החילוני באומור, בביטול, באיזה משהו שהוא אנקדוטה חולפת על פני ההיסטוריה, הם עוד מעט כל החילונים האלה ייעלמו מהעולם, ולא יהיה יותר את התקלה ההיסטורית הזאת שקוראים לה אנשים יהודים שלא שומרים מצוות, זה קטע היסטורי מוזר, בואו קצת נצחק על זה ונשרוד הלאה. החרדים קראו לעצמם חרדים כי למרות ההומור הם היו מאוד מבוהלים. זה היה, צריכים להבין את זה. הם חרדים. חרד, הכוונה היא אדם שמאוד מאוד מבוהל. נמשיך ונתחיל להבין את היחס של החרדים לציונות, לעולם הציוני. היחס של החרדים לציונות הוא לא אחיד. אנחנו, בגלל קוצר הזמן, אני לא יכול לפרט לכם את הכל, אבל אני אסביר לכם ממש רק בנקודות קצרות, מה מרכז היחס לציונות. ראשית, אנחנו צריכים להבין שהציונות היא מבוססת על חבר'ה שהגיעו מתנועת ההשכלה ומהחילונים ומכל מיני קבוצות מהסוג הזה. וזה אומר, בואו נזהר מהם. כי אם הציונים, החילונים, מקימים את המדינה, אז היא לא תהיה דתית. ולכן אנחנו קודם כל לא נשתף איתם פעולה, נשאר סגורים בקהילות שלנו, והדבר הזה בסופו של דבר המיט חורבן מטורף על העולם החרדי. כשאני אומר לכם חורבן מטורף, זה כמעט הכחדה מוחלטת של העולם החרדי. כי כולם נשארו באירופה, ואני אספר לכם סיפור למשל על אבא שלי. אבא שלי גדל באזור הקרפטים, הוא היה חסיד ויז'ניץ, והיה לו מאפייה קטנה, בגלל שהוא היה צריך להחזיק את המאפייה, וברומניה המאפייה מחזיקים אותה על ידי שוחד לשלטונות, הוא שילם הרבה מאוד שוחד לשלטונות. ואחד הפקידים שם, שהיה שייך למשטרה החשאית, הוא אמר לו, תשמע, אם אתה שואל אותי, תברח מפה, כי לא יהיה טוב. הוא רץ לרבי מוויז'ניץ, ואמר לו, רבי, בוא נברח מפה. הוא אומר לו, הרבי, האפשרות היחידה לברוח, לאמריקה אי אפשר לברוח, זה נחסם להם, אבל האפשרות היחידה לברוח זה לארץ ישראל, ושם יש את הציונים, החילונים, אנחנו לא נמסור את הרוח שלנו, בשביל השמועות שאתה שומע על כך, שגרמניה עומדת להשתלט על כל אירופה. מהכפר של, בכל המחוז של אבא שלי, הוא הכין מאות אלפי יהודים, כמעט לא נשאר אף אחד, נשארו בודדים. כי במאי של 1944 העלו את כולם על רכבות, וכולם נעלמו באושוויץ. כולם הוכחדו באושוויץ. בודדים נשארו, כי הם שרדו שם באושוויץ וכל מיני דברים, והם סיפרו את כל הסיפור הזה, הגיעו לארץ וסיפרו. אנחנו מדברים פה מהונגריה ומרומניה על מאות אלפים. אבל זה לא רק, תחשבו על פולין, תחשבו על רוסיה, תחשבו על כל אוקראינה, כל המקומות האלה שהם היו מלאים בחרדים,
החרדים נעלמו. חסידויות כמו גור, צאנז וכדומה, שהכילו אלפי חסידים, לאחר השואה הם נשארו עם שניים שלושה חסידים, והתחילו לשקם את עצמם מחדש. והם שיקמו את עצמם בעקשנות מטורפת. הם בנו ישיבות מאפס, בישיבות של שניים, שלושה תלמידים, ואז נוצרו כמה עמדות ביחס לציונות. אנחנו רואים פה ארבעה, אני רק אדבר, אני אדבר עליהם במהירות, על הארבעה האלו. למעלה מצד שמאל אתם רואים את רבי יואל מסתמר. רבי יואל מסתמר, הוא טען שהציונות זה אירוע של השטן. זאת אומרת, הציונות זה משהו שהוא סתני מאוד, הוא בא, זה כוחות הרוע כנגד כוחות הטוב. ולכן אנחנו צריכים להחרים עד היום חסידי סאטמר וכל מי שהולך בעקבות חסידי סאטמר, כמו רבר הלך, כמו נטורי קרטה, כמו כל אלו, הם לא לוקחים כסף מהמדינה, לא ביטוח לאומי, לא לחינוך, הם לא משתמשים בפינוי הזבל שעל ידי עיריית ירושלים, כי זה עיריית ירושלים הציונית, הם מנתקים כל קשר עם המדינה, שום דבר הם לא מוכנים לקבל מהמדינה, אפילו לא פרוטה אחת, הכל זה מבוסס על... והם משתפים פעולה בדרך כלל עם איראן, יש הרבה מאוד חסידי סאטמר שהם מזדהים מאוד עם איראן, ומזדהים עם הרעיונות של התנועה הפלסטינית, ברמה יותר קיצונית שלה, זאת אומרת חמאס וכדומה, חלק מהם טוענים שאבו מאזן הוא בוגד ברעיון הפלסטיני, וחלק מזדהים איתו. האדם שאתם רואים אותו למעלה מצד ימין זה הרב שח. הרב שח גם כן טען באופן עקרוני שאין לשתף פעולה עם העולם הציוני בכל מה שקשור לערכים, אבל כן אפשר לקבל ממנו כסף ולשתף איתו פעולה. לא מדובר בשוליים, סאטמר זה לא שוליים קיצוניים וסערוריים, כי בארצות הברית הם חזקים מאוד. גם אלו שמשתפים פעולה עם איראן, כן. בארצות הברית זה קבוצה מאוד גדולה, בארץ זה לשוליים. כי בארץ הם קבוצה של איזה מספר מסוים קטן של, משפחות בירושלים. אבל בארצות הברית סאטמר זה מעצמה, זה גם מעצמה כלכלית אדירה, שיש לה השפעה אפילו על הממשל. לגבי הרב שח. לגבי הרב שח, הרב שח הוא כן הסכים לשיתוף פעולה עם המדינה, אבל שיתוף פעולה פרגמטי. זאת אומרת, אתם לא תפריעו לי, אני לא יפריע לכם. הרב שח היה עקרונית דוגל מאוד בעולם בעולם ההסתגרות, אני רוצה להסתגר, אני חושב שלהסתגר זה דבר חשוב, אבל אני רוצה להיות יחד עם העולם החילוני מתוך הפרדה. אני חוזר עוד פעם. הרב שח, ותכף נגיע לזה, הוא מאוד תמך בשמאל הישראלי. אני חוזר עוד פעם, הוא לא תמך באידיאולוגיה הפלסטינית, אלא הוא תמך בשמאל הישראלי, לא פעם ולא פעמיים, לא מתוך תמיכה רעיונית, ממש לא מתוך תמיכה רעיונית, וחייבים להבין את זה, אלא מתוך תפיסה פרגמטית. תכף נגיע לזה. מי שאתם רואים מצד שמאל, למטה זה הרבי מלובביץ', הרבי מחבד, החבדניקים. החבדניקים במקורם הם גם כן אנטי-ציוניים, הם נגד התנועה הציונית, אבל הם ימניים מאוד. בניגוד הרב שח, שהוא איש שמאל במהות שלו, זאת אומרת, הוא טוען שצריך להחזיר שטחים ולהגיע לפשרה עם הפלסטינים, כי זה ימנע שפיכות דמים, כן? השפיכות דמים זה משהו מאוד מרכזי בעולם היהודי, אסור להרוג, אסור להרוג לא יהודים, לא גויים, לא אף אחד, העולם צריך להיות בלי הרג, ולכן בואו נגיע לזה, אנחנו חלשים, אנחנו מסכנים, ארצות הברית לא תתנהג איתנו כראוי, אם אנחנו לא נעשה שלום, אנחנו צריכים להתנהג יפה עם אומות העולם. הגישה של הרבי מלובביץ' שהיא הייתה נכון, שפיכות דמים זה הדבר הכי נורא, אבל אם אנחנו נוותר על שטחים, אז יהיה יותר שפיכות דמים. זאת אומרת, ככל שאנחנו יותר נוותר, ויותר ננסה להגיע לפשרה ולשלום, תגבר שפיכות הדמים. מה כן היה החזון הגדול שלו? החזון הגדול שלו היה שישראל תשלוט מהירדן
ועד הים, אבל צריך לתת לאותם אזרחים שהם לא יהודים, צריך לחיות איתם בשלום תחת שלטון ישראלי. ופה אנחנו מגיעים לעוד מישהו מאוד מעניין, וזה העולם החרדי הספרדי, הרב עובדיה יוסף. הרב עובדיה יוסף, בחלק מהפעמים, הוא מאוד תמך ברעיון הלאומי, ובחלק מן הפעמים הוא תמך ברעיון של לאומי, אני מתכוון לאומנות, לא לאומיות, אלא לאומנות, הוא מאוד, העולם, הוא דווקא לא כל כך אהב את הדיבורים על שוויון לאזרחים הערבים וכדומה. מצד שני, הוא טען שצריכים, שמותר להחזיר שטחים, שבשעת פיקוח נפש, זאת אומרת, אם אתה צריך להציל את הנפש, מותר לך להחזיר שטחים. וזה, אתם רואים פה ארבעה דמויות. כל אחת כיוון שונה. הרב שח לא הסתדר עם הרבי מלובביץ', שאתם תבינו, אלה היו אנשים שעוינים זה את זה בצורה בלתי רגילה. הרב שח טען שהחסידי חב"ד זה קאט שמזכירה את העולם היהודי, זה לא יהודים. חסידי סאטמר היו מוכנים להתעמת פיזי עם חסידי חב"ד, אם היה אפשר, דיברנו על שפיכות דמים, אין להם בעיה לבצע שפיכות דמים בחסידי חב"ד, היום כבר לא, אבל באותה תקופה שהיה את המחלוקת בוודאי. העולם המתון יותר זה העולם הספרדי, שהוא, כן, הוא מודאג מהחילון, הוא מודאג מכל הדברים האלה, יותר, נכון, הם שמו זכוכיות, זה דברים אלימים מאוד, העולם הספרדי הוא עולם שהוא יותר, עדות המזרח בכלל, הם היו יותר קרובים לניסיון של פשרה עם העולם הספרדי, אבל, עם העולם הערבי, אבל צריכים להבין דבר אחד, מבחינת הלאומיות שלהם, הם מאוד שורשיים. זאת אומרת, הפרוגרס, העולם הפרוגרסיבי, העולם הפתוח, הוא מאוד מכביד על תפיסת העולם המזרחי. נלך הלאה, אנחנו, רק יולי על הרבי אלחנן ספקטור, והיחס הליטייה אנחנו מקוצר הזמן נדלג, ונעבור עוד שקופית. אם אנחנו נסכם את הגישות של החרדים ביחס לציונות, זה, יש התנגדות מטאפיזית, פה אתם רואים את התמונות, אלה האנשים, אין מעבר לציונים, האנשים שתומכים במגמה הפלסטינית, אלה אנשים מהארץ, אבל הם מיעוט שבמיעוט, בארצות הברית הם כמות מאוד גדולה, אלה המתנגדים המטאפיזיים. יש פה איזה מלחמת בני האור בבני החושך. בני האור, אנחנו. בני החושך זה הציונים. ההתנגדות הפרקטית זה מה שמאפיין יותר את הליטאים, חלק מחצרות החסידים, וקבלה פונקציונלית פרגמטית, גם כן חלק מסוים מהליטאים וחלק מהחסידים, באים ואומרים, אוקיי, בוא ננסה להסתדר איתם, בוודאי שעדות המזרח, החרדים של עדות המזרח, הם אומרים, יש פה את הציונים, בואו ננסה כמה שאפשר להסתדר איתם ולחיות איתם בשלום. אבל מה זה אומר ביחס לעולם של היחס לסוגיה של שלום, יחס לשיח השלום? שיח השלום הישראלי, אני מחלק אותו מבחינת נקודת המבט של החרדים, הם אומרים שיש פה שני סוגי שיח. זה, אין שיח שלום ישראלי, יש שני סוגים של שיח. הראשון, ערך. השלום זה ערך. ערך גדול מאוד, ולכן צריכים לעשות שלום. הגישה השנייה, שאנחנו קוראים לה גישה הזאת השלום הביטחוניסטית, היא אומרת לא, אנחנו לא רוצים שום שותפות עם העולם הערבי, אנחנו גם לא רוצים שותפות עם הערבים, אנחנו במהות אירופאים, אנחנו אשכנזים כאלו וכדומה. אני שוב פעם, אני מתאר את זה מנקודת המבט החרדית, אבל למה אני רוצה לעשות פשרה טריטוריאלית, או אני רוצה להגיע לשלום? כי זה הצורך שלי, אני לא, פשוט לא רוצה, אין לי כוח למלחמות, אין לי עצבים למלחמות, זה לא ערך גדול, זה רק הצורך שלי לחיות יותר בשלום, ושלא יתפוצצו לי מחבלים. החרדים זיהו שיש פה שני סוגי שיח, ולכן הם עברו, אני הבאתי פה את השיח, קטעים מהדברים שאמר הרב שח ואמר הרב
ואמר הרבי מלובביץ', כדי שתראו איך שניהם מתייחסים לאותה בעיה, אבל מכיוונים שונים. זה מאוד מעניין, משום שהסיפור של הרבי מלובביץ' זה פיקוח נפש, והסיפור של הרב שך זה פיקוח נפש, ורואים פשוט איך הם שניהם מתייחסים לאותו דבר מנקודות מבט שונות. אז אם אנחנו נסתכל על העולם של השלום, של השיח הערכי, השיח הערכי הוא מאוד רע לחרדים. אני אומר לכם שוב פעם, הוא רע להם. אנחנו, כי אם אתה מדבר איתי על השלום כערך, לנו יש את הערכים שלנו. יש לנו ערכים שלנו. אתה מכניס פה עוד אידיאולוגיות, עזוב, אני מפחד מאידיאולוגיות נוספות. ולכן כל האנשים שהם מאוחזים בתפיסות מיסטיות, ואתם תראו אותם שהם יותר נוטים לצד הלאומתי לשיח השלום. לעומת זאת, יש את האנשים שאומרים, אתה צריך לעשות שלום פונקציונלי. הפונקציונליות זה השלום הכי בסיסי שאני יכול לדבר עליו. אנחנו קוראים לזה שיח השלום הביטחוניסטי, ושם החרדים יכולים להשתלב, יכולים להיכנס, כי גם הם מדברים על פיקוח נפש. הם לא מדברים על שותפות אמת, שותפות של אחוות עמים. להפך, אחוות עמים מפחידה אותם. הם לא אוהבים את הרעיון של אחוות עמים. יש פה פונקציה של נוח לי לחיות מתוך שלום, אז אני מוכן להיכנס לשיח הזה. אבל שימו לב שלאף אחד מתחומי השיח האלה, החברה הישראלית לא הכניסה אותם, כי אף אחד לא הבין על מה הם מדברים. כולם ראו את החרדים כאיזה מין משהו סגור שקל לשנוא אותם, כי אנחנו לא מבינים מי הם. הם גם לבושים אחרת, הם מדברים אחרת, הם נראים אחרת. אתם יודעים, כל החברות שהן היו זרות, הן היו מקור לשנאה. זאת אומרת, תמיד המיעוט שהוא נראה קצת שונה, אז מתחילים לסנוע אותו. וזה קרה לחברה הישראלית. החברה הישראלית צנעה אותם, כי הם באמת נראו מוזרים, שונים, ואז התחילו להגיד, הם גוזלים לנו את הכסף, הם מוצצים אותנו, הם לא מתגייסים לצבא, הם לא, כל מיני דברים מהסוג הזה, כשזה מה שלפעמים קורה גם עכשיו. אבל אני רוצה לומר שיש גם שותפות נוספת, וזה שותפות של אינטרסים. השותפות של האינטרסים היא צריכה להיות משהו מאוד צנוע. וזה כבר עמדה שלי, אני כבר פחות מתאר מציאות, אלא יותר מתאר את החלומות שלי. החלומות שלי הם מדברים על שותפות של צניעות. על שותפות אינטרסים זה, בואו קודם כל נראה מה הצרכים של כל אחד מאיתנו. נראה מה הצרכים של כל אחד מאיתנו, לא של החרדים והחילונים. בואו נראה מה הצרכים המשותפים של החרדים, הפלסטינים, הדרוזים, בדואים, חילונים, דתיים לאומיים. בואו נבדוק עכשיו מה האינטרס שלנו בין הירדן לים. איך אנחנו רוצים בסופו של דבר לחיות? האם אנחנו יכולים לקבל על עצמנו את השיח הסיפור של התקציבים הוא גם כן יצא קצת, זה כחלק משיח השנאה. כי כשאתה בודק כמה תקציבים החרדים מקבלים, אתה מאוד משוכנע שמקבלים הרבה. בגדול אני לא חושב שהם מקבלים הרבה יותר לא יודע, מכל העיירה בדרום. כן? זה פחות או יותר התקציבים. הם כן נראים רע כי הם סוחטים את התקציבים האלה. את המעט שהם מקבלים הם סוחטים בכוח, ולכן זה נראה מאוד מאוד רע. זה ויכוחים פוליטיים, נכנס פה לכל מיני דברים, אבל השותפות שלנו היא צריכה להיות על הבסיס של הצרכים. לכל אחד מאיתנו יש צרכים, יש רצונות, יש חלומות. איך נגשים כולנו את החלומות שלנו,
מבלי לדרוך על ה... כשבו זמנית אנחנו מאפשרים גם לחלום של מישהו אחר להתקיים. זה צריך להיות השיח עם, עם החרדים. אני טוען שיש לנו פה אתגר מאוד גדול, כי אחד מכל חמישה אזרחים במדינת ישראל הוא חרדי, ואחד מכל חמישה אזרחים במדינת ישראל הוא ערבי. שימו לב, זה נתון שאנחנו צריכים לחשוב עליו טוב טוב, ולכן אנחנו חייבים לאמץ איזשהו שיח איתם, להכיר אותם יותר לעומק, להכיר את החן ואת היופי שבתוך הקהילה הזו, לבקש מהם לנסות להכיר את העולם החילוני, את העולם הערבי, ולנהל איתם שיח של אינטרסים וצרכים. אני רוצה קצת לפתוח את זה לשאלות, כי אני ראיתי פה כמה תגובות, אז אפשר להוריד את המצגת, ואנחנו נדבר קצת על... נפתח את זה לכמה שאלות. אוקיי, תודה, בני, ממש לקחת אותנו לחצר האחורית, שבדרך כלל אנחנו רואים, וכאילו כל הזמן כאילו פנים שלנו, המפלגות, אם זה ש"ס, התורה, אבל אתה לקחת אותנו לעקרונית, מה מזיז ומה קורה מאחורי, מבחינה אידיאולוגית ודתית. עכשיו נפתח את השאלות, ואני מבקש, יש, כאילו, אנחנו רוצים לנצל את הזמן, יש את הוויכוח אם אני מסכים, לא מסכים, מה אני חושב על הקבוצה הזו, ואנחנו, אם אפשר גם להתמקד, כאילו גם תגידו כעיתונאים של שלום, שאתם באים לסקר קבוצה כזו, שאתם יכול להיות כחילוני, או מכל מיני סיבות לא מסכימים איתה, איך זה עובר עליכם כעיתונאים שלום, ונפתח, אז בבקשה, אם יש הערות, יש שאלות. יש לי שתי שאלות. השאלה הראשונה, ובאמת אני מחפשת את תשובה מזמן, לפי מיטב ידיעתי, בעצם ביהדות ישנו שיח של חובות, אבל אין שיח של זכויות. זה דבר ראשון. הדבר השני, אני לא כל כך מסכימה עם השיח של האינטרסים, משום שהאינטרסים בדרך כלל אין בהם ערכים עמוקים. ואני מעדיפה שהשיח ייבנה בין הערבים והיהודים והחרדים במיוחד על בסיס של על בסיס דתי עמוק עם ערכים. זה שני הדברים שרציתי ל... אז קודם כל שתי השאלות הן טובות מאוד. בכלל בעולם של אמונה באלוהים, וזה לא משנה באיזה דת אתה יכול להאמין בבודה, ואתה יכול להאמין בישו, זה לא משנה בכלל. ברגע שאתה מאמין, שיח הזכויות והחובות משתנה לגמרי. משום שהחובות שלך הם כלפי האלוהים. וכל דת נותנת לדבר הזה פרשנות מסוג אחר. הקתולים נותנים לזה פרשנות אחרת מאשר הפרוטסטנטים, השיעים מאשר הסונים, וגם בתוך העולם הייתי אומר, גם בתוך השיעים יש והסונים יש תתי פלגים לכל גישה ולכל שיטה, חלק זה שיח של שלום וחלק שיח לא של שלום, אבל האינטרס הכללי הוא לעבוד את האלוהים, ולכן קצת קשה לדבר על שיח של זכויות וחובות. אבל בעולם היהודי והמוסלמי והנוצרי, אלו העולמות שמאמינים באל אחד, כיוון שאתה מאמין באל אחד, אתה מאמין גם שכולם הם הברואים שלו, ולכן אתה צריך לתת אהבה או כבוד לכל הברואים שלו, וזה לא משנה אם הם יהודים, ערבים או עובדי אלילים, ושוב זה תלוי בפרשנות. השאלה אם דת האסלאם בחרב או שהג'יהאד זה משהו מטאפורי לניסיון להחזיר בתשובה. בעולם היהודי, האם אני צריך להילחם ולהכחיד את כל מי שמסביבי או שלא, זה היה פעם, זה לא היום. יש כל מיני, זה פרשנות. היום העולם הדתי הוא יותר פרשני מאשר אנחנו יכולים להגיד עליו משהו אחד. ואנחנו צריכים לחתור לקראת הפרשנויות, פרשנות השלום.
עכשיו תראי, לגבי השאלה השנייה שלך, לגבי האינטרסים והערכים. אני רוצה לומר לך שאינטרס, לטעמי, אני אומר את דעתי האישית, אני לא מחויב עכשיו לשום דבר אחר חוץ מדעתי האישית. ערכים שאין להם אינטרסים, שהם לא בנויים על צרכים קיומיים, זה לא מחזיק מעמד. כשיש לי אידיאלים גדולים של שלום, אבל אין לי שום אינטרס לעשות שלום, הדברים האלה מגיעים, הם מתפרקים בסופו של דבר. אני לא אומר, אני לא מזלזל בהם, אבל הם מתפרקים. אני הייתי רוצה לראות את החרדי ואת הערבי במדינת ישראל, באים, מסתכלים אחד בעיניים של השני, ואומרים, אנחנו לא הולכים, אני פה החרדי, אני נשאר פה, אני רוצה להישאר חרדי. והמוסלמי יבוא ויגיד, אני רוצה להישאר פה כמוסלמי עם זהות, עם דגל פלסטין, מעל הבית שלי. והדתי הלאומי או החילוני הציוני יבוא ויגיד, לא, אבל מעל הבית שאני רוצה דגל ישראל. ואני רוצה שהם יגורו בשכנות באותו רחוב עם שני דגלים. למה? כי האינטרס שלי זה להרגיש תחת הדגל הזה, והאינטרס שלך להרגיש תחת הדגל הזה. שני חתיכות בד יתנופפו באוויר, והכל סבבה. זה צריך להיות השיח של האינטרס. כי החרדים גם מבינים את השפה הזו, וגם אנחנו מבינים את השפה הזו. אבל אם אנחנו נתחיל לדבר איתם על אידיאולוגיה, אם יגידו, עצור, עצור, אידיאולוגיות, אנחנו מפחדים מאידיאולוגיות אחרות. לנו יש אידיאולוגיה שלנו, תעזוב אותם. את מבינה מה אני מתכוון? כן, תודה רבה לך. אוקיי. יש את ה... אני עובר על השאלות, היו כל מיני שאלות, אז הסיכוי להידברות, מה הסיכוי להידברות עם קבוצות אידיאולוגיות שדוגלות בהסתגרות, ואיך אתה מסביר את השותפות של החרדים עם האנגלו-אנגליסטים? כן, ככה. הסיכוי לשותפות הוא קיים, וצריך בשביל זה כמה תנאים. הראשון זה ש... נראה בחרדים שותפים מלאים לשיח השלום. ותדעו לכם שאצל החרדים, בני עדות המזרח, מה שנקרא הספרדים, זה הסיפור. זה הסיפור. אנחנו לא שיח של אהבה ולא שיח. קודם כל, אתם חברים שלנו, אתם שותפים שלנו. בשיחות בין חרדים לבין ערבים, אני מוצא הרבה יותר, משהו הרבה יותר זורם ופתוח, ואני מתנצל פה מכל חבריי למדרשת אדם, מכל חבריי לתנועות שמאל וכל הדברים האלה, תעזבו בגלל. יש, כשאתה מכניס איש שמאל מובהק, לשיח עם... לא עם שחראי צלח, אני מדבר עכשיו לשיח עם אדם מאמין ערבי מכפר קסם, יש שם איזה מין חשדנות, איזה מין, אבל אם אתה מכניס אליו חרדי, שנינו מאמינים באלוהים, שנינו מאמינים שאלוהים ציווה עלינו לעשות כל מיני דברים טובים. עכשיו אני לא רוצה להיות חבר שלך, אבל אני רוצה לחיות איתך. למה? אתה פה, אני פה, יאללה בוא נחיה, עזוב אותי ציונות, עזוב אותי אידיאלים, עזוב אותי את כל הדברים האלה, תן לי לחיות את החיים שלי. אנחנו צריכים לדבר עם החרדים ולהגיד להם, תפתחו, דברו, בואו תציעו מה אתם מציעים לעשות עם הערבים. אף אחד לא שאל את החרדים, תנו לנו חזון. עכשיו, גם קשה לדבר עם החרדים, כי שוב, הם לא... אני מדבר על החרדים כקבוצה אחת. אתה צריך ללכת לקבוצות השונות. אני רוצה שילכו לרבי מגור, שילכו לרבי מצאנז, וישאלו אותו, יגידו לו, תשמע, מה אתה מציע לעשות? מישהו שאל אותם פעם. ותאמינו לי, יש להם רעיונות מקוריים. רק מכיוון שאף אחד לא שואל אותם, אז הם אומרים, בואו רק נעבור את החיים האלה, בכך שאנחנו נשמור על הזהות שלנו. אני רוצה להגיד לכם, רבי מצאנז, הזכרתי אותו, היה ניצול שואה, איבד 9 ילדים ואישה בשואה, הקים מחדש את חסידות צאנז, והקים בית חולים, הקים מפעלים, הקים הכל, וזה הכל מאפס. הוא נפגש עם בן גוריון. אתם צריכים להבין את זה, כדי להבין את העומק של ההבנה החרדית. והוא ביקש מבן גוריון את האישור להקים בנתניה את קריית צאנז, את השכונה החרדית. בן גוריון ככה שואל אותו, תגיד לי, מה אתה היית רוצה, אתם החרדים, מה אתם הייתם רוצים מאיתנו?
אז הרבי מצאנז אומר לו, תגיד, אתה רוצה שאני אגיד לך את המקסימום או את המינימום שאני רוצה ממך? אז הוא, בן גוריון אומר, תגיד גם וגם. אז הוא אומר, תשמע, המינימום זה שתיתן לי ללכת עם הלבוש החרדי שלי בשבת, ושאף אחד לא יציק לי. שיהיה מותר לי ללכת ככה עם השטריימל. שטריימל זה כובע השיער הגבוה של החסידים. תן לי ללכת עם שטריימל בשבת. זה מה שאני רוצה. אומר לו, אוקיי, זה המינימום, וזה נשמע יפה. מה המקסימום שאתה רוצה? אומר לו, הרבי מצוין, זה המקסימום זה שגם אתה תלך עם שטריימל. עכשיו, אתם חייבים להבין את, את הפרגמטיות של, של הגישה הזו. אלו החרדים, הם חיים בעולם פרגמטי. יש להם אידיאולוגיות, יש להם את כל הדברים, רק כשמתקלים עם הזר, מבחינתם המדינה הזה, זה פריץ, זה לא משהו שאנחנו יכולים לגמרי להזדהות איתו. נכון, אנחנו נתנדב בארגון הצלה. אנחנו נקים פעילויות חסד כמו עזר מציון, שהם ייתנו שירות לכולם, גם לעולם הערבי וגם לעולם החילוני וגם לאנשים שהכי. אנחנו, כן, ארגוני חסד, זה שלנו. אבל זה לא נוח לנו שעל הארגון חסד יהיה דגל של מדינת ישראל. אנחנו לא רוצים את זה. זאת אומרת, אבל כן, אנחנו נשתף פעולה ונעזור, אנחנו חלק מהסיפור פה, אבל זה סיפור פרגמטי. יש עכשיו, שאלו אותי על האנגלוסקסים ועל האנגליסטים וכל הדברים האלה. זה סיפור קצת מורכב יותר. יש תנועות, התנועות שמאוד תומכות בטראמפ, ותנועות נוצריות, לבנות אמריקאיות, גזעניות בחלקם, הם משתפים פעולה יותר עם המתנחלים, ועם חלק קטן מאוד של החרדים. באופן כללי, הם לא מוכנים לתרום לחרדים, לחרדים בכלל, כי החרדים זה נתפס להם משהו שהם לא מבינים מה קורה איתו. הם תומכים בכך שהיהודים יחיו במדינת ישראל תחת השלטון היהודי, ובחלום הרחוק שלהם מלכות, מלכותו של ישו תתגלה בתוך כדי העולם הזה. זה משהו מהסוג הזה, והם מאוד תומכים בהתנחלויות, בארגוני ימין וכדומה. אבל שוב, גם לא מדובר באנשים שהם בעד אלימות. זאת אומרת, הם לא... אם הם יגלו... שוב, זה סיפור מסובך, אני לא רוצה להיכנס אליו כרגע, אבל אין להם כל כך קשר לחרדים. יש להם יותר קשר לדתיים הלאומיים ולארגונים לאומיים או ימניים. בני, מתי ואיך הגיעו מיליון יהודים חרדים לארצות הברית, וכיצד הם מצליחים גם לעבוד וגם ללמוד תורה? אוקיי. בין שני מלחמות העולם, היה רעב גדול באירופה, ויהודים הם מה שנקרא אזור תחום המושב. אזור תחום המושב זה אוקראינה, מערב ועוד כל מיני מקומות כאלה שהיו תחת השלטון הרוסי, וגם קצת מפולין ומאוד כל מיני מקומות היגרו לארצות הברית. היגרו לארצות הברית בגלל רעב. הם הגיעו לארצות הברית, נתקלו בתרבות מאוד קשה, תרבות שחייבה אותם למשל לעבוד בשבת, ושם הם התבססו, אבל הם לא הצליחו להקים עולם, עולם חרדי, אלא עולם דתי, כזה, אתם יודעים, דתי דיאט, לא, לא באמת. זה היה עולם קשה מאוד. עולם שאנשים היו צריכים להתפטר ממקום העבודה, כי הוא חייב לעבוד אותם בשבת, ועוד כל מיני כאלה. לאחר מלחמת העולם השנייה, הגיעו פליטים, יהודים, אנשים שאו שניצלו מהמחנות, ממחנות הריכוז ומחנות ההשמדה, או כל מיני אנשים שברחו ממקום למקום והצליחו להסתתר, הם הגיעו לארצות הברית, ובתנופה מופלאה, פשוט מדהימה, התרבו מאוד, אתם מבינים שכל משפחה שם זה 7-8 ילדים, ואין להם ברירה, הם חייבים לצאת לעבוד. בניגוד למדינת ישראל, שאם אתה
באותה תקופה, אם אתה רצית לצאת לעבוד, אתה היית צריך להתגייס לצבא. הם לא רצו להתגייס לצבא, חלק מסיבות אידיאולוגיות, כי אני משרת את הציונים, וחלק מסיבות פרקטיות, כי אני עלול להתקלקל בצבא. להתקלקל הכוון היא להפסיק לקיים מצוות. זה שני גישות שונות לגמרי, אגב, הם עד היום קיימות, ולכן אני מנסה להכריז על עצמי כלומד, נוצרה חברת הלומדים, ולכן בישראל יש פחות חרדים שעובדים מאשר בארצות הברית. בארצות הברית יש רוב החרדים, הם עובדים. אני חייב לומר לכם שגם במדינת ישראל המגמה הזו משתנה. כשאין עליהם את האיום של יאיר לפיד, שאני הולך לגייס את כולכם לצבא, או להכריח אתכם לצאת לעבודה, הם יוצאים לעבודה. אבל חרדים בדי-אן-איי שלהם, כשמישהו מאיים עליהם, הם מתכנסים, נהיים חזקים מאוד, קשוחים מאוד, לא מוכנים לדבר עם אף אחד, ומסתגרים. בימים שבהם לא היה עליהם איום, לא היה יש עתיד, לא היה יאיר לפיד, לא היה איומים כאלה, הם פשוט התחילו לאט לאט להתגייס לצבא, לצאת ללימודים אקדמיים, להתפתח, ללמוד. מכל המשפחה שלי, יש לי משפחה חרדית ענפה מאוד, עשרות אנשים, נדמה לי שרק שניים יושבים ולומדים, הרוב הם עובדים בכל מיני מקצועות, ממדריך סנפלינג ועד מנהל תלמוד תורה, כל מיני דברים מהסוג הזה, אחד שהוא משווק בסופר, כל מיני מקצועות, מקצועות פשוטים, והם חיים לא מקבלים כלום משום כהלת. זה מתחיל לאט לאט להיות, כי העניות הכריעה אותם. זאת אומרת, הם אמרו, אנחנו לא רוצים להיות עניים. שאלה אחרונה, אתה דיברת על העמדה של החרדים, כל מיני זרמים חרדים, בקשר למדינה. השאלה, מתי החליטו ואיך היה שנכנסו לפוליטיקה הישראלית, נכנסו לממשלה, אתה יכול להגיד משהו עליו? טוב, פה זה הרצאה בפני עצמה, אבל אני אגיד את זה בכמה שורות. החרדים הבינו שהם חייבים להיכנס לפוליטיקה, כי אם הם לא ייכנסו לפוליטיקה, ככה הם חשבו, הם יקופחו. זאת אומרת, אף אחד לא ישים עליהם. ולכן עלינו להיכנס לפוליטיקה ולהיכנס עליה בכוח. העמדה הכוחנית של החרדים היא לא נובעת מכך שהם אנשים אלימים, אלא מכך שהם מרגישים את עצמם מאוימים. אגב, אני רוצה לומר לכם, זה לא רק החרדים, כל קבוצה, כל קהילה שתרגיש את עצמה מאוימת, היא תהיה אלימה. ומה שקרה, שהם הבינו שהם צריכים להפעיל כוח פוליטי, כוח פוליטי שכשאומרים לחרדים, אבל רגע, תראו איך אתם נראים, תסתכלו במראה. התשובה החרדית הקלאסית, שהם אומרים אותה בחדרי חדרים, לא על התקשורת, לא אכפת לנו איך אנחנו נראים, כי ממילא תחשבו עלינו רע. אתם ממילא לא סובלים אותנו, אתם ממילא שונאים אותנו, אתם ממילא אף פעם לא תבינו על מה אנחנו מדברים. אז לא אכפת לנו בכלל, תגידו שאנחנו סחטנים, אבל אנחנו צריכים לשמור על המוסדות שלנו, על הקיום שלנו, על הזכויות שלנו, וזו הדרך היחידה, על ידי זה שנהיה לשון מאוזניים פוליטית. זה התחיל מאוד מאוד מוקדם. התחיל מוקדם, כשאני אומר מוקדם, זה התחיל כמה שנים אחרי שמדינת ישראל הוקמה, היו התארגנויות שונות, אגודת ישראל כבר הייתה קודם לכן, אגודת ישראל הוקמה עוד לפני מלחמת העולם השנייה, מדובר במוסדות שכבר היו קיימים, הם הפכו את עצמם למוסדות פוליטיים, והם פעילים, גם אין לנו סיכוי שהם יפסיקו להיות פעילים, הם... דווקא שם הפלגים השונים בעולם החרדי, חוץ מנטור הקרתא וכדומה, הם משתפים פעולה ביניהם, הליטאים, החסידים, כל הזרמים משתפים פעולה, משום שזה נקרא בלשון ההגה החרדית, עת לעשות להשם הפרו תורתך, זאת אומרת, ברגע הבחירות אנחנו מבטלים את הכל, אנחנו יוצאים, עושים תעמולה, כולם יוצאים, כולם משתתפים בזה, נשים, גברים, ואפילו מתים מקברם יצביעו כדי לייצר את הכוח הזה שיאפשר לנו להמשיך לשמר את זהותנו ואת תרבותנו. סבר, אני רוצה שנייה לפני שאתה ממשיך לבקש בקשה קטנה מבני. כן.
יש איזה פער מאוד מעניין, מאחר ואנחנו מכירים הרבה שנים, אז יש פער מאוד מעניין בין הדברים שכרגע אמרת, לבין ההתנסויות שלך במפגשים עם אנשי דת שונים, שבמפגשים האלה ניתן לראות חיפוש דווקא ברמה המטאפיזית של מקורות שיתוף או התעניינות וכן הלאה. אתה יכול להגיד על זה משפט גם כדי לשתף את המקשיבים, את המאזינים שלנו למפגשים האלה שאתה מקיים, ואיך זה מסתדר עם הדברים שאמרת? קודם כל זה מסתדר כי אני לא חרדי. כן, אוקיי. אוקיי, עזבתי את העולם החרדי, אז לכן אין לי בעיה להיות, להיפגש. אני אגיד רק משהו על המפגשים האלו. יש לי תוכנית ברדיו, קוראים לה ספק. בתוכנית הזו אני מראיין, יושב עם אנשי דת, מוסלמים, נוצרים וכדומה, ואני מדבר איתם על נושאים שונים. העמדה שלי היא לא העמדה החרדית, העמדה שלי זה ששיתוף הפעולה הוא צריך להיות ברמה הדתית, ברמה הרעיונית, ברמה המנטלית, אנחנו צריכים לשתף איתם פעולה. ישבתי עם, לפני כמה מפגשים, דיברתי עם אקדי איאד זחאלקה, יכול להיות שחלק מכם מכירים אותו, הוא מנהל בתי הדין השרעיים במדינת ישראל, הוא איש מאוד מסכים, ומסתבר שכאשר אלינו נושאים, אלינו מספר נושאים, פתאום ראינו שכולנו, שמבחינת נקודת המבט הדתית, המוסלמית והיהודית, זה מאוד דומה. יש פה איזה דמיון מאוד מאוד גדול לאיך אנחנו מסתכלים על הדברים. שנינו אנשים שמאמינים באלוהים, שנינו אנשים שמאמינים שיש לקיים מצוות, ושנינו מבינים את העולם שבו אנחנו חיים. ופתאום התחלנו לחפש הבדלים, מה ההבדל בינינו. עד כדי כך זה היה מוזר, היינו צריכים לחפש את ההבדל. אבל כשאנחנו מדברים על החברה החרדית, הם לא יעשו את זה. אין חרדי שישב לרמת שיח כזו עם קאדי. הוא יושב עם קאדי כדי לראות איפה אני לא דורך אחד על הרגליים של השני. אבל לא איפה אני איפה אנחנו יוצרים ביחד מרחב שבו יהיה נוח לשנינו לחיות. אבל לא שותפות רעיונית. שותפות רעיונית זה משהו מאוד מסוכן. אנחנו חרדים, אנחנו אומרים החרדים לעצמם. אנחנו נסגור את עצמנו כי כל דבר זר יאיים עלינו. תודה בני, תודה ממש, תודה רבה, אני חושב שהערת לנו המון, ואנחנו, השאלה זה לא רק להתווכח עם החרדים, אלא מאיפה, מה עושים כעיתונאי שלום, מה עושים עם כל הידע שהבאת לנו. תודה רבה בני. תודה, ואני מאוד מעריך את הפעולה שלכם בכיוון הזה של עיתונאות שלום, היא כל כך חסרה, ואני מאחל לכולכם הצלחה רבה.